חבר הכנסת עיסאווי פריג', מרץ, שלום לך, צהריים טובים. שלום אבקי, שלום לכם ולכל המאזינים. דרוך לקראת מחר? תראה, מחר יום חשוב, חשוב לשמאל, חשוב למרץ, חשוב לשותפות יהודית-ערבית, חשוב למומנטום הקיים בחברה הערבית לגבי החיבור יהודי-ערבי. אני מאמין שחברי הוועידה אצלנו ערים לכך, ואני אופטימי, נקווה שנעבור את זה. רק נאמר, מחר ועידת מרץ תקבע את הרכב הרשימה לכנסת. תגיד, מה עובר עליך בימים האחרונים? יש כאלה שמנסים, ככה אנחנו שומעים, לדרדר אותך במורד הרשימה לאיזשהו מקום לא ריאלי? הרי השותפות הערבית-יהודית זה חלק מאוד גדול מהמהות של מרץ. זה המהות, לפי דעתי, זה הדגל העיקרי שמרץ צריכה לשאת את זה, כי זה דגל אלקטורלי ודגל חשוב לחיבור בין שני הציבורים. אני לא רציתי להגיד את זה, אבל יש לנו מצביעים ויש חברי ועידה שהם אקטיביסטים. אני מאמין וסומך את ידי על החשיבות של הנושא הזה, כי השותפות יהודית-ערבית הוכיחה את עצמה בבחירות האחרונות אחרי עמל קשה של חברי הכנסת, של מרץ והצבת שני מועמדים ערבים בקדמת החמישייה הראשונה. מרד קיבלה 43 אלף קולות מתוך 156 אלף שהיא קיבלה, דיינו 27% מהקולות שמרד קיבלה בבחירות האחרונות באו מהחברה הערבית. זה דבר משמח, זה בשורה, זה מומנטום שצריך לקדם. מרד הצליחה לנגוע בקול של הצעיר הערבי שיושב בבית קפה, שהולך למשחק כדורגל. אני אגיד לך מה, חבר הכנסת פריג', מרץ צריכה להתחבר נניח עם אהוד ברק במסגרת החיבורים המדוברים בשמאל, החיבורים האפשריים המדוברים בשמאל? תראה, אני לא אסתיר את הכוונות ואני ארחיב וידבר על זה אחרי הבחירות הפנימיות, אבל מלכודת הדבש ששמע אהוד ברק היא מלכודת מסוכנת, היא באה לפלג את השמאל מרכז. ועכשיו אני אדבר איתך בנימה אישית, אני כערבי לא יכול לסלוח לאהוד ברק את אירועי אוקטובר 2000. אני כאיש שמאל, כישראלי, שבן שחי בתוך הבית הזה, אני לא יכול לסלוח לאהוד ברק שפיצוץ המשא ומתן עם הפלסטינים ואמרתו אין עם מי לדבר. הוא הוציא אותנו לגלות 20 שנה, וכנראה שהוא מרגיש שאנחנו מתקרבים להוביל, הוא רוצה להחזיר אותנו לגלות. אהוד ברק, תודה לך, אל תתנצל בפני הערבים, אל תנסה לפלג את השמאל, שב במגדלי הפאר שלך, תודה, אל תפריע, פשוט מאוד. חבר הכנסת פריג', דברים קשים מאוד שלך, ובכל זאת אתה אומר שום חיבור, אין מה לדבר על חיבור עם אהוד ברק, גם לא במחיר שמרץ יכולה, אתה יודע, לא לעבור את אחוז החסימה. מרץ תעבור, תמשיך ותהיה חלק מהנוף הפוליטי, תהיה המצפון והמצפן של החברה הישראלית. אחד, שתיים, אני אומר, אנחנו ננהג באחריות מתוך טובה לגוש, אבל לא נמכור את הערכים שלנו בנזיד עששים. מרץ התאפיינה לאורך כל שנות קיומה, לאורך כל שנות קיומה, והייתה באופוזיציה 20 שנה, בשמירה על הכל הברור, החג, שמירת ערכים, זכויות אדם, נקודה. מדינה נורמלית ודמוקרטית לא יכולה להחזיק ב-4-5 מיליון אנשים. הערכים של מרץ לא פחות חשובים וחייבים לשמר אותם ולשמור עליהם. חבר הכנסת עיסאווי פריג', מרץ, לא ליפול למלכודת הדבש ששמע אהוד ברק, אלו הם דבריך בשיחה הזאת. אני מודה לך מאוד. תודה רבה. אמן. בבקשה.